מתחילים חומש חדש, מאחור שהתחלנו כבר במדבר. במדבר במדבר. המדבר מבטא את כוח הדיבור של האדם, שהוא היצור היחיד שיש בו כוח דיבור. כל הבעלי חיים כולם, הם משמיעים קולות, שואגים, נוהמים, מצפצפים, מקרקרים. אין שום בעל חיים שמדבר. התוכי אומר מילים, אבל בלי הבנה. היחיד שמדבר עם בהבנה זה האדם. וישראל מעל זה. דומם, שומע, חי, מדבר ישראל, לץ חמי. אז בכוח הדיבור הוא הופך את האדם בעצם לפורח, משגשג, ואדם, נזר הבריאה, אם הוא לא מדבר, הוא נהיה מדבר. מה הכוונה מדבר? מדבר תורה. ודיברת בם, בם אותיות בראשית, ממתי. בראשית זה תורה שבכתב, ממתי תורה שבעל פה. אותיות בם, כל המדבר דברים בטלים, עובר בלאו, דאורייתא שנאמר, ודיברת בם ולא בדברים בטלים. אם אדם מדבר בדברי תורה, הוא מפריח את השממה שבתוכו. המדבר הוא מקום נחש, שרף ועקרב. מקום עשית רחלה. אומרת רבי נפתלי מרופשיץ עליו השלום. שם המדבר שעם ישראל שהו בו, פלא גדול, איך עם שלם שרד 40 שנה במדבר. זה מקום נחש, שרף ועקרב. וציון אשר אין מים, אין שם כלום. איך שרדו? המדבר מדבר. אומר, פה בתוכי נעשו ניסים. פה אכלו עם שלם מן. לחם עברים אכל איש. איך ייתכן? מן השמיים עליו להם. עצוף מלמטה בקן כפור, מעוף באמצע נמצא, ומלמעלה עוד פעם כפור, כמו מונח בתוך קופסה. זה שם חם השם ונמס, השם מזורח, אז הכפור החיצוני, נמס מלקסים אותו, לוקחים אותו עומד לגולגולת, ואוכלים אותו, כל טעם יש בו. העם שלם אוכל מן 40 שנה, משהו נפלא ביותר, הפך הטבע. המדבר אומר את זה, כי איך אפשר לשרוד בלי אוכל? מה, כולם לקחו שם עסקים של אוכל? ודאי שלא. אלא השם דאג לעם הזה, כי לא היה צריך להתפנות. כל המזון נספק באיבריהם, לא גדולים, לא קטנים, כלום. תראו לעצמכם, עם שלם עושים מסדר בוקר, צריכים להתפנות עכשיו, איך? אין שם שירותים כימיים, אין שם צניעות, איך? השם דאג שהעם יספק להם באיברים. לכן הבעירה של מרים, כל טעם היה בבאר. אדם לקח את השבטים הלוחים על הבאר, הייתה סלע ענקית, מנוקבת כגברה, כל נשיא שבט מושך במטהו אשר בידו, פס כזה על האדמה, עד למקום שבטו. ועד נקבע כנחל נזרם שמה, עד למקום השבט, יש אגם. כל שבט יש לו אגם משלו. כל אחד לוקח בכלים, מביא לעולו. זה העולו, כל אחד שותה. הוא אומר את הדבר, הוא רוצה לשתות עכשיו, נאמר יין. הוא טועם יין. רוצה לשתות יין רימונים. רימונים. כל טעם וטעם שרוצה אומר, לא חסר את הדבר. לכן במן. או מחשבה או דיבור, או שהוא חושב במוחו, או שהוא אומר את המילה שהוא רוצה לטעום במן, כל מאכל שהוא רוצה, יכול לטעום בו. אז המדבר מדבר את הניסים הללו. המדבר ראה את זה בעצמו כביכול. איך עמוד הענן הולך לפניהם ביומם, בעמוד האש לילה. ועמוד הענן מיישר את כל המסלול של הלכתם. כל הרים הוא יישר אותם. כל גיא ינסה, וכל הר בגבעה ישפלו. זאת אומרת, סולל בונה משטח ישר ללכת עליו. וגם השלושה הרים הוא לא יישר אותם. הר סיני למתן תורה. הר המוריה לבית המקדש, והור ההר לקבורת הארון. ובאזור אדום שם, פטרה, הסלע האדום, שם יש את המקום של הוא האדום, מזונו אדום, יסף ברשע, ארצו אדומה, מאכלו אדום ושמו אדום. אז שם, כן, שם קבור אהרון הכהן, היווה למושב לו להתפטר כמו משה, שאהרון הכהן מת מיתת נשיקה, כך יתבע משה רבנו, וגם הוא נאסף אל עמיו מיתת נשיקה, גם מרים הנביאה, אלא שלא צנוע להגיד באישה מיתת נשיקה, לכן זה מוצפן הדבר בתורה. המדבר מדבר, איזה ניסים פה נעשו. עם שלם מסתדר 40 שנה במדבר, וקיבלו את התורה הקדושה. עמוד ענן מעורג שם, נחשים כמו קורת בטבד, והקרבים כמו קשתות היה שם. והענון הזה מיישר להם את האדמה, ורואה כל מרעין בשין, במקום נחש, שרף ועקרב. כך גם האדם, אם הוא לא ידבר בדברי תורה, הוא נעשה מדבר, במקום נחש, עקרב ושרף. כלומר, מלא מחשבות זרות, של ניאוף, של אפיקורסות. אם אדם מדבר בדברי תורה, כל הדברים האלו מתבטלים עליו. האמנתי כי אדבר. הוא נעשה אז אדם, כוח הדיבור שלו הוא טהור, הוא לומד תורה, הוא מתפלל, אומר ברכות הנהנין, מדבר ומשמח את רעיו ואת אוהביו ואת אנשי סביבתו. כולם נהנים ממנו עצה ותושייה, שהוא מדבר בדברי תורה. וכן אישה, שלא מצווה על תלמוד תורה, אבל גם היא צריכה ללמוד תורה, לדעת הלכות שנוגעות אליה. אישה לא צריכה, אין לה מצוות תלמוד תורה ללמוד כמצווה.
ודיברת בם. אבל בכל אופן, היא חייבת לנצל את הזמן, שלא יהיה סתם שאי פה, שיחות סתם עם כל מיני אנשים, עם אמא ועם חמותה ועם חברתה ועם אחותה, כל השיחות. מה עם הזמן לתהילים, מה עם הזמן ללמוד הלכות, שחייבת להיות בקיאה בהלכות שבת, בהלכות יום טוב, מה שבועות, מה מותר לעשות ביום טוב, מה אסור, מה מוקצה, מה לא מוקצה, איך הם לגבי האש, איך מדליקים אש ביום טוב, צריך לנשמה, איך הם מכבים אש ביום טוב, לא מכבים, אלא אם כן זה על דגל רמה, כמו שעון גז, צריך לראות שעון גז, שנוכל להסתדר עם הגז, שלא ישארו כל המבערים דלוקים, חבל. אז אפשר לכבות על זה שעון גז, שהוא מוצמד לגז, ומכבים אותו לפני ההדלקה של הגז, יש שם את המחוגה, ואחר כך מדליקים מן הנשמה את האש, והיא תכבה מאליה. גם אסור להנמיך את הגז ביום טוב, תנו לכם. עצם ההנמכה היא לחיסכון, אסור לה. אתה מותר להנמיך, רק אם המצב הוא שאם הוא לא ינמיך את האש, אז האוכל ישרף לו. כמו אורז, בהתחלה הבישול הוא על אש גבוהה. עכשיו נגיד חצי שעה, מנמיכים, כדי שזה לא ישרף. אז זה מותר אם בתנאי שאין לו אש דלוקה אחרת נמוכה. צריך להדליק עוד אש. לפי הבן ציון באור לציון, עדיף שידליק עוד אש נמוכה להמשך הבישול. הגבוה תכבה על ידי השעון גז. בכל אופן, הלכה למעשה שמותר להנמיך את האש, לא בשביל חיסכון, אלא בשביל בישול שלא ישרף האוכל. עליו עושה מנגל, פתאום אש גדולה עולה לו. מה יעשה עכשיו? אסור לזלף מים על האש. אומר לו, מותר, למה מותר? כי הבשר ישרף, עולה אש גדולה. יש עצה, אם יש עצה, אסור לזלף מים על האש. מה העצה? יש מנגל שאתה יכול להגביה את כל הפלטה, כל הרשת עם הבשרים. זה מוגבל למעלה, זה בהדרגה, או עם מנועלה, ואז זה מוגבל מהאש ולא נוגעת, לא תשרוף אותו, היא תצלה אותו, לא תשרוף אותו. כי כבר יש נתק ויש גובה, די ויותר, שהבשר יצלה ולא ישרף. ברגע שיש עצה, אין יותר לזלף מים על האש במנגל. גם יש עוד עצה, לקחת את הרשת עם הבשרים הצידה. ימלא גחלים לחצי מנגל, כזה מעצור, שם הוא צולה. ואז יש שבועה מדי, לוקח את זה הצידה, וכשהאש נרגעה, להחזיר איזשהו פעם. אם יש עצה, אין יותר להנמיך אש כדי שהאוכל לא ישרף. וגם ההדלקה עצמה צריך לעשות על זה העברה מאש לאש. ובעישון ביום טוב, מחלוקת אם מותר לעשן ביום טוב. יש מי שאומר שאסור לעשן ביום טוב, כי זה כמו מוגמר. מוגמר הכוונה לשרוף בשמים על גבי גחלים. כששם את האבקת בשמים על הגחלים, עוד ריח נעים. מברכים על זה כברכת הדבר, אם זה עצה, אם זה יסבה. כל זה למפונקים בלבד, לא כל אחד עושה את זה. לכן יש פוסקים שדעתם, כך דעת יעקב יוסף עליו ושלו ועוד פוסקים גדולים מאוד, שאסור לעשן ביום טוב, כי זה רק למפונקים. רוב האוכלוסייה לא מעשנים. כמה אחוז מעשנים? 20%, אולי קצת יותר, אולי פחות. זה לאט לאט יורד, אנשים מקבלים שכל. העישון קטלני ביותר. אין שום היתר לעשן, כי זה מזיק מאוד לבריאות. זו תאווה שאדם לקח אותה אליו, תוצפת לה על אכילה ושתייה ושינה, לקח עוד תאווה גם לעשן. אז לא נולד עם זה. אם אכילה ושתייה ושינה אדם חייב. הוא נולד עם זה פיזיולוגי מולד. אבל לעשן, מי התיר לו את זה? זה מעשן את האיבריו, וזה השם ישמור ויציל, מה שזה גורם לאדם. רוב החולים במחלה הידועה, הם מעשנים. יש להם את השם ישמור בריאות או בדם וכדומה, רובם ככולם הם מעשנים. לכן צריך להיזהר מאוד להפסיק מזה אחת ולתמיד. אולי בהדרגה, אבל עושה כל מאמץ. אז איך זה משהו כזה קטלני, ואוכל את הנפש של האדם, אוכל את הגוף שלו, זה לא אוכל נפש, זה אוכל נפש. אז איך אתה מעשן? לכן אפשר להתחיל לעשן ביום טוב, גם בהעברה מאש לאש. לוקח עכשיו שאיפה, או עושה הדלקה כדלקה. הדלקה הייתה קודם, בוא נאמר, על העברה של הסיגריה. כל פעם שעכשיו הוא עושה, זה כבר לא בהעברה, והוא כביכול מגדיל את האש אמנם. להגדיל אש בשביל בישול מותר. שלפה זה עכשיו כאוכל נפש, הרבה הם פוסקים שדעתם שלא, לא עכשיו כאוכל נפש, ויש להפסיק לעשן ביום טוב. לכן המדבר, המדבר. אדם שמדבר בדבר תורה, אז הוא יוצא מן השפלות שבו, מהבורות שבו. אין בור ירחץ ולא עם הארץ חסיד. אין בור ירחץ ולא עם הארץ חסיד. הכוונה, בור זה אדמת בור שלא איבדו אותה. לא חשו אותה, לא תיחחו אותה, לא דישנו אותה, לא זיבלו אותה, לא עקרו מתוכה את העשב מהשוטים, וגם לא זרעו אותה. אדמת בור, כך גם האדם שלא לומד תורה. נהיה לי מדבר שמן ואין בו שום תועלת. מדבר זה מקום הפקר. גם רמז לאדם, תרצה לקנות תורה, תהיה כמו המדבר. הפקר לכל. ענווה, זה המידה, זה שם המידה, שבלא ענווה, מים לא יגיעו אליו.
כאמרם הולכים נמוך נמוך לתוך עומק האדמה, אם הוא נמצא מעל האדמה, איך יגיעו עליו המים? הוא גבוה גבוה, גס הרוח, כבר לעננים מגיע בגאוותו שחקים, איך יקבל את התורה שהיא ענווה, עם מים שהולכים למטה למטה לתהום, איך יזכה לזה? השם יזכה אותנו שלמים, נהיה צמודים לתורה הקדושה. שלושה תנאים לקבלת התורה, אומר אור החיים הקדוש, ויסעו מרפידים מהרפיון, לנסוע מהרפיון, לא להיות ללמוד ברפיון, בחוסר חשק, אלא הכל בהתלהבות, בחום, ולדעת לקיים, וגם ללמד אחרים, להיות פעיל בזה, אלא בעמל תורה, לא ברפיון. ויסעו מרפידים ויחנו במדבר, שפלות, להיות ענוותן, מכניסים אותך, תברך אותם, פוגעים בך, אל תפגע חזרה, אל תהיה נוקם ונותר, תמחה להם על זה, כלפי שמיים תמחה להם, גם כלפם, אני מוכר לך בלב שלם על מה שנעשה. אמנם הוא צריך לבקש מחילה, אם הוא לא יבקש, לא נמחה לו, כי הוא לא בקש מעצמו, מצדך כן נמחה לו, השאלה אם השם נמחה לו, זה כבר חשבון שמיים, מצדך תמחה לכל אדם ואדם, אל תיכנס לקטרוגים, למריבות, לכל מיני עניינים של מילים מיותרות, שגורמים כל מיני תחים ומריבות ומחלוקות, כי ברוב דברים לא יחדל פשע. על להיות ענוותן, אנחנו במדבר לשון הענווה, אז בדבר השלישי, ויחן שם ישראל נגד העל, ויחן שם ישראל, אחדות, לאהוב כל יהודי, זכות על כל יהודי, להתפלל על כל יהודי, וכך להיות מחובר לכל יהודי, ואז בזכות זה יש את האחדות, כך הוא יזכה עוד מעט יום שישי הקרוב, לשישי יקבל את התורה הקדושה בכל השנה כולה, וגם הוא וכל זרוע אחריו, כל תלוי בשלושה דברים עלינו, כך אומר רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן בעדנו, חי רצון, ואמר אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.